זה מופע יציאה. יציאה, מופע שמשה ואני עושים כבר זמן ארוך. אמרתי לעצמי, נצא מתוך יציאה ליציאה אחרת. אני הפעם רציתי להיות עוד יותר רציני מתמיד. בחרתי שירים עם אמירה שאני עומד מאחוריה. כי האדם עץ השדה כמו האדם גם העץ צומח כמו העץ האדם נגדל ואני לא יודע איפה הייתי איפה יהיה כמו עץ השדה כי האדם עץ השדה כמו העץ הוא שואף למעלה כמו האדם הוא נשרף עץ השדה